אני חושב שקודם כל, הוא לא יכל להגיע לדבר הזה, בלי שהיה לו 70% גנים לא ישראלים. זה דבר ראשון, אין סיכוי. זה קודם כל, אין שם זה סיכוי. מתחיל. אז מי שעכשיו אומר לי גאווה ישראלית, הוא גאווה ישראלית, זה נכון, אבל האבא הוא פה מאוד דומיננטי, האבא הוא יגוסלבי. זה לא היה יכול להיות בלי השורשים האלה? רגע, האבא, לא. ברור שלא. זה לא יכל. לא, זו שאלה. אתה ראית איך האבא נראה? אני ראיתי איך האבא זה נראה. הגנים מהאבא. לא, גבי, אתה גם רואה, ב-50 שנה האחרונה, מה יש לך? עמרי כספי, יש לך מיקי לא, ברקוביץ', זה גל אתה מקל, רואה זה משהו אחר. שיש פה זה זר. מישהו כמו פטרוביץ', כמו דרקוביץ', כן, זה משהו כמו אחר. סטויצ'קוביץ', כן, כמו אלה. הוא חצי זר, שגדל פה בישראל, נכון, ובגלל זה הוא חצי ישראלי, אבל הגנים הם לא ישראלים, אני לא יודע הם אפילו... גם ישראלים, זה האמא. אבל אם נדבר על ההישג, וואו, אם מישהו אחד